בוא נדבר על איך להיפטר מהבחורים. בסדר? זה יותר מעניין, אוקיי. בוא נדבר על איך משהו, לא משנה מה, סתם משהו, תביני. בסופו של דבר, את צריכה להיות יותר יצירתית. בכל תחום. לא משנה באיזה תחום, יש לך מטרות כלשהם, נניח שיש, נניח, יש חצאי מטרות. לפעמים יש מטרות, נניח. לפעמים את עושה אילוצים, יש לך אפילו אילוצים להשיג מטרות. עכשיו, הדרך שלך להשיג את המטרות, זה על ידי שתהיה יותר עצירתית. עכשיו, מה זה אומר יותר עצירתית? זה אומר שאת לא רואה שום דבר כמחויב. זאת אומרת, מה שאני מתכוון לומר, שאפילו ביום-יום, בפעולות הקטנות, שאת חושבת מחויב להגיע לבית דרך פה, את לא רואה את הדרך קיצור. כאילו, הקטע הזה של האפשרי למחויב הוא בכל התחומים, הוא בכל פעולה שאת עושה. המושג מחויב פירושו צמצום, אני חייבת. עכשיו, זה לא רק על רצונות. כאילו, אין אפשרות. תמיד, המושגים האלה, המילים האלה, הם צריכים להיות אצלך כמו פופ-אפים כאלה, כמו בומים. כאילו, כל פעם שאת שומעת את המילה אין אפשרות, כאילו, צריכה כאילו כמו פצצה ששמעת. או המילה תמיד, או כולם, או כל הזמן, או בכל מקום, או מוכרחה, או חייב. המילים האלה, המילים האלה זה מילים כאלה שאת צריכה כאילו לזכור. כל פעם שאת שומעת את המילה הזאת, את צריכה להידלק, לבדוק. רגע, זה בטוח? אני מגנה לך מראש שזה אף פעם לא באמת בכל מקום, בכל זמן. זה הכל אפשרי, הדברים האלה. אבל בעצם, אם בעצם הכל אפשרי לגבי כל דבר, למה דברים קטנים, אז מה בסוף גורם לך לבחור בדרך כזאת ולא אחרת? מה אכפת לך לזזל? מה אכפת לך עכשיו? מה זה בעיה שלך, מה גורם לך בסוף לבחור? מה עכשיו שאלת את השאלה הזאת בכלל? בשביל מה שאלת אותה? של הביטחון. איזה ביטחון? הביטחון, שאין... מה אכפת לך? אני מסביר לך איך לצאת מהכלא, את שואלת אותי איך אני אחזור. זאת אומרת, רגע, ואם אני רוצה לחזור, איך אני אחזור? אני מסביר לך איך לצאת, את שואלת אותי איך לחזור. אני אומר לך איך לצאת. אם תרצי לחזור, תמציא את הדרך. אם לא תחזרי, לא קרה שום דבר, אוקיי? אני אומר לך שתגיעי למצב ששום דבר לא יהיה לך מחויב, שום דבר, מבחינתך הכל אפשרי, זאת אומרת כל האופציות בעולם טובות לך באותו מידה. כל האופציות בעולם טובות לך באותו מידה, זאת אומרת הוראות לך באותו מידה. זאת אומרת שמבחינתך אם אומרים לך מחר מוצאים אותך להורג, שוחטים אותך לא יודע מה, זה טוב לך באותו מידה. את אומרת לי, אז אם אני אגיע למצב שהכל טוב לי באותו מידה, אז איך אני אחליט מה רע לי? מה אכפת לך? מה את מתעסקת בזה? זה בעיה מטופשת כרגע, זה לא בעיה שלך. מה אוקיי? בסדר, הבנתי. לא, יש לי את ה... עכשיו אני שואל אותך, ביום יום, האם את מסוגלת לראות את זה כסוג של מהלך עקרוני? כסוג, האם את מסוגלת לראות שהמחויב האפשרי זה לא רק ברצונות? זה בכל דבר. זה בכל פעולה שאת עושה. אפילו נגיד שאת נכנסת לבית דרך הדלת, בראש שלך עובר לך, מחויב שאי אפשר להיכנס דרך הקיר, מחויב שאפשר להיכנס... מה? לא, אני אומרת, את שואלת. בתת מודע שלך זה עובר. את צריכה לדעת שהמחויב האפשרי מתבטא במיליון פה, במיליון דברים במשך. כן, אבל זה לא משהו שאני ערנית אליו. הדברים האלה... את מעוניינת להיות ערנית אליו? בטח שאני מעוניינת. בטח. אני מעוניינת. יפה, יפה, הנה, נהנה, השכל... לא, זה לא מדויק, כי יש לי את ה... יש לי את ה... כמו שאתה אומר, על החייב, אני מתחילה להיות ערנית לדיבור, אבל יותר דיבור של אחרים, לא הדיבור של עצמי. זה גם משהו. כן. זה עוד פעם מסתכל על אחרים ולא על עצמי. אבל זה טוב, מתחילים עם משהו. כן. תסבירי את זה. כי אם זה חיצוני לך, יותר קל לך לזהות את זה. כן. אוקיי, אז בבקשה. זה לא עובד על אוטומט. אוקיי, אז אני שמח, וגם כשאחרים מדברים, אני רק בוחנת את מה שהם אומרים. נכון. אז בבקשה, תספרי לי על דוגמאות, לאו דווקא ספציפיות, כאילו איך זה מתבטא אצלך, הסיפור של לשים לב לאחרים. אוקיי. ידיד שלי, טוב, אנחנו יושבים הרבה מדברים, אבל הוא, יש לו המון את החייו. הוא בא אליי במצב לא טוב. ביחס לעצמו חייו? כן, חייו להרגיש טוב. אני חייב, אז אני כל הזמן מתקנת אותו. אומרת לו, מה זה חייב? למה אתה חייב? אני מנסה להסביר לו את זה בדברים, זאת אומרת, הוא לא כך מבין, הוא לא בעניין של ה... הוא לא בעניין. לא, הוא לא כל כך מבין. לא, לא כל כך סבבה.
הוא לא כל כך מבין, אמרת נכון. אמרת, לא אמרת, הוא לא מבין, אמרת, הוא לא כל כך מבין. אבל אחר כך אמרת, הוא לא בעניין. הוא כרגע. לא, הוא באופן יחסי פחות בעניין. כן, הוא באופן. הוא לא בעניין, הוא פחות בעניין. כן. בסדר, אוקיי. לא באופן מוחלט, כמובן, כאילו. כמובן, שום דבר זה לא כמובן, אוקיי. בשבילך, זה לא בשבילי, זה בשבילך. לא, אני מבינה, אבל זה פשוט, זה יוצא לי ככה. תקשיבי, תקשיבי. יבוא יום שבו תזכרי ששום דבר לא מחויב, אז תוכלי לדבר בצורה מחויבת. אם באמת בלב שלך את תזכרי ששום דבר לא מחויב, עכשיו את יכולה להגיד, יש פה פיל וזה סבבה לגמרי. בסדר? הקטע הוא שאת לא באמת זוכרת... אני מאמינה לזה. בדיוק. אני כאילו אומר לך, זה בשבילך, בשביל המודעות שלך. אני מבינה, אני מבינה מה אתה אומר. בסוף התהליך, את תהיה חופשייה לשקר כמה שבא לך. כי את כל כך תהיה מחוברת לאמת, שאת יכולה לשקר מכאן לדודה החדשה. את יכולה לקחת דבר אפשרי ולהגיד זה אלוהים. וסבבה לגמרי, כי את כל כך יודעת שזה אחד, שאת יכולה להגיד שזה שתיים. אבל כרגע, תנסי להיות מודעת לזה. אוקיי, אז תמשיכי. אז מדברת איתו, ו... אני מדברת איתו, והוא מאוד, הוא מאוד מוחלט בדברים שהוא אומר. אני חייב ללכת לעשות את זה, ואני חייב ללכת לעשות את זה, וכל מיני דברים שהוא חייב לעשות. ואני מנסה לעבור מצד אחר, כי קודם כל אני יותר מודעת לחייב. ברגע שהוא מחייב, אם הוא לא עושה את זה, אז הוא בקטסטרופה. איך הוא מגיב לסיפור החייב? איך הוא מגיב למה שאני אומרת לו? הוא מאוד מקבל את זה. בתיאור אתה חייב, המחויב האפשרי. הוא מאוד מקבל את זה. הוא... תראה, יש לו קטעים שהוא מתנגד, אבל אני רואה שהוא מקשיב. זאת אומרת, יש אנשים שמתנגדים, אבל הם מקשיבים. אבל... לא יכולה להגיד לך, תשמע, אני לא רואה פה, אתה יודע... לא, אוקיי, אוקיי, אוקיי. ואיך זה גובר? מה זה עושה לך כשמדברת איתו על זה? זה גורם לי להיות יותר ערנית גם לעצמי בדברים מסוימים. אז מה את רואה שינוי אצלו כלשהו? כלשהו? אני רואה כשאני מדברת איתו, אז יש לו שינוי של כמה שעות, ואז הוא תופס לכמה שעות. והוא חוזר לסורו אחר כך, כן. יש לו שינוי של כמה שעות. אבל אחר כך הוא חוזר לעצמו, עוד פעם. אני מדברת איתו והוא חוזר לעצמו. חוזר למחויב. כן. את מושלחת אותו לאפשרי, הוא מושלחת עצמו למחויב. כן. כסוג של, אני יכולה מאוד גם להבין את זה, אני יכולה להבין את זה. הרגל. כי זה גם הרגל. חוסר מודעות, חוסר הבנה. זה לא נראה, לא רק זה, לא רק זה. לא. זה יושב על משהו, זה יושב על הוודאות ועל הביטחון. על הוודאות במרכאות. נכון, וודאות וביטחון, שכול, לא כולנו, אני, מחפשת, שאני מחפשת בכל דבר ודבר, כי אחרת אני מרגישה שאין קרקע יציבה מתחתיה, אתה מבין? מה הבעיה בזה? למרות שבטח... ומה הבעיה בזה? מי אמר שאת צריכה קרקע יציבה? מה הייתם טיפלי בזה או כל הדבר עציבה? אז זה מפחיד. נכון. למה זה מפחיד? כי אני לא רוצה שיקרה לי משהו רע. נכון. מה אכפת לך שיקרה לך משהו רע? לא יודעת. הנה? או עכשיו תמשיך. שיש עוד מקרים... שאת מתחילה לשים לב אצל אחרים, או שזה רק הידים לזה? כאילו זה מתבטא בעוד סיטואציות? לא יודע, פתאום שאת קוראת עיתון, לא יודע, את רואה חדשות, משהו? עם עצמי אתה מדבר? לא, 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 כלפי חוץ אני מדבר. אני מדבר את ביחס לעולם החיצוני. האם את שמה לב לסיפור המוחלט, יחסי, אובייקטיבי, סובייקטיבי, רק מול הידים לזה, או בעוד סיטואציות? מול העולם החיצוני שזה... לא, לא, אני רואה את זה... רוצה לך שאת רואה פרסומת ואת רואה את המניפולציה שבה פרסומת? לא, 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 אני לא רואה את זה, לא בדברים כאלה. אני לא נכנסת לזה יותר מדי, אני יותר רואה את זה וגם בפעולות שלי שאני עושה. רגע, בחוץ את לא רואה את זה מעבר לאותו ידיד? אולי לפעמים, אבל לא עולה לי כרגע משהו. יותר, מה שכן עולה לי כרגע זה ש... הרבה פעולות שאני עושה, והן בראש שלי מאוד מחויבות, אוקיי, משהו שאני רוצה לעשות והוא מחויב, ברגע שאני צריכה לנהל איזה מונולוג עם עצמי, נגיד ככה, אז אני, יש איזה שינוי, כאילו אני יכולה, אני אביא לך דוגמה, דוגמה כאילו מטופשת, אבל... היא לא מטופשת, אבל בעיניי דיבור מאוד חכמה, שתתי לך. טוב, תחליפי דוגמה אחרת, תסביר, הדוגמה הזאת לא טובה, תביא דוגמה אחרת. יש לי דוגמה על חנייה, למשל. סתם אני צוחק, לא תביא דוגמה. יש לי דוגמה על חנייה. נו.
שאצלי, יש לי... מחשבה. יש לי מחשבה. אמונה. כן. לא, שאני... חייבת. חייבת לחנות ליד הבית, גם אם זה יעלה לי בדוח. כי לא רוצה ללכת לפה, לא רוצה, אתה יודע, אצלנו בארץ חניות, אני צריכה לקילומטר וחצי לחנות רחוק לזה. וכבר כמעט איזה חודשיים ש... שזה לא מחויב שאני חייבת. בגלל הסיפור המחויב הזה? כן. כאילו כי היה לך ג'וק הזה אובססיה, זה לא משהו, זה היה סוג של... לא, כמו מחויב. כן, זה סוג של מחויב. כמו OCD בתכלס, דרך אגב, גם OCD. כל הפרעה טורדנית היא גם כן סוג של מחויב. אם תראי, אם תראי בסופו של דבר, אלה ששוטפים ידיים, כל זה, זה גם סיפור של מחויב. זה מחויב שכבר רצה בפרופורציה לגב, כי מחויב שעדיין יהיו נקיות, עד כדי רמה שאתה מתחיל לקלף את האור, שלא יהיה בטעות. נכון. זה הכל עובד על אותו פרנציפ, כאילו, הכל עובד על הפרנציפ של המחויב האפשרי הזה. אז יש דברים שאני ערנית להם יותר, וערנית להם פחות. יש כל מיני דברים שאני שוברת. מחויבים שאני שוברת, על ידי זה שאני הופכת את זה בראש לאפשרי, ואז זה באמת אפשרי. אוקיי, עכשיו בואי נדבר על משהו. עכשיו, מה בעצם מקשה עלייך לשחרר את כל המחויבים? בואי נדבר על זה. יש מחויבים שהם מחויבים. יפה, אז בואי נדבר, מה הם? בואי ננסה לתת להם קצת מכה בפטיש. בואי נניח, לצורך העניין, שאני בן אדם מטורף. נניח. אולי זה נכון, ולא צריך להניח. אבל בואי נניח, נגיד שאני בן אדם מטורף, אבל אולי הטירוף שלי ייתן לך טיפה שכל. לכן, בואי תגיד את המחויבים שלך, ואני אדבר בצורה מטורפת נגדם, ונראה מה יצא מזה. אולי זה יעזור לך להשתגע. כמו שהייתה אחת, בפייס שכתבה, אני סומכת על הרגשות שלי, סומכת על איזה תחושות שלי. עכשיו, הנה, אם את סומכת עליהם, אז מה את רוצה? תבקשי, שיפתרו לך את הבעיות. אם את כל כך סומכת על השכל שלך, אז תבקשי ממנו בבקשה שיפתור לך את הבעיות. אז מה, אם את סומכת עליו, שהוא יפתור לך את הבעיות. לא, הוא לא פותר לי את הבעיות. אז למה את סומכת עליו? מה יש לך איתו? הרי בסופו של דבר, הוא לא יודע להוציא אותך מהבעיות, אז למה את סומכת עליו? הוא זה שעושה לו את הפלונטר. כן, אבל היא סומכת עליו. אוקיי, אז בואי תגידי לי, את מה... אני ממש לא טובה בדוגמאות. לא דוגמה, אבל את קודם עובד דוגמה. את אמרת שאת לא רוצה להגיד שתשמת לך ככה. נכון. תחשבי. את קודם שאלת אותי איך בסוף אני יודע מה לבחור, נכון? למה שאלת אותי את זה? בגלל זה. יפה, אני ידעתי שזה בגלל זה. כולם שואלים את השאלה הזאת בגלל זה. אז בואי תסבירי בבקשה את ה... בואי תגיד. בגלל הזה? כן. בגלל של הביטחון? כן. האפקטיבי? כן. מה שאומר בנחמן, אני קורא לזה ביטחון כוזר. אתה כאילו יש לך ביטחון, אבל זה לא... גם זה הבלוף, כאילו גם זה יכול ליפול לך. לא יש אבל כלום בסופו של דבר. זה הבנה די חדשה ומצמררת, איך אגב. שמה? שאין ממש ביטחון בשום דבר. אין ממש ביטחון בשום דבר. שזה... הדיעה הזאת רק... הדיעה הזאת כשלעצמה יכולה להכניס בן אדם לדיכאון. או להוציא אותו מהדיכאון. לא יודעת. אם הוא יתרגל לזה. אם הוא יתרגל לזה, אם הוא ישנה את הדפוס שלו במוח. את ההנחה שאומרת שמחויב שיהיה לו ביטחון. נכון. נכון. מחויב מאוד גדול. שלך, כרגע, עדיין. נכון. אוקיי, הלאה, אז בואי תסבירי. למה שאלת אותי, בואי נתבונן, למה שאלת אותי איך אני אבחר אחר כך? בואי תנסי להתעמק בזה. אוקיי. בי פיישנט, אבל. בי פיישנט, אין בעיה, אני אסבלן, וכל פעם שיהיה לך רע, אני אגיד לך, תהי סבלן, אני אתחקי עוד קצת. הלאה, דברי. תראה, בשבילי, הביטחון, זה, השליטה שלי, זה הדבר הכי חשוב. השליטה שלך. כן, השליטה זה ביטחון. התחושה של השליטה, אני מתכוון. התחושה של השליטה. למה אני מחליף את זה? בין שליטה לתחושה של שליטה. ככל שאת גם לא שולטת בכלום, רק יש לך תחושה שאת שולטת. נכון. לא, כי אני מודעת לזה. שיכול להיות שאת לא שולטת בכלום, אפילו שאת עושה ככה, את לא שולטת בזה. יכול להיות שיפול לך תכף מהידיים. יכול להיות שבסך הכל רובוט. אבל יש לך תחושה שאת שולטת בדברים. אוקיי.
אתה צריכה לזכור שיכול להיות שאת לא שולטת בכלום, כאילו. אוקיי. והיא טיפה מסתכלת, היא תראה שמי ששולט בך זה הרצון שלך. כאילו אם הוא יגיד לך לדפוק את הראש בקיר, את לא יכולה להתנגד לו. אלא אם כן הוא החליט שתתנגדי לו. זאת אומרת, הוא שולט בך, לא יודע במה את שולט בדיוק. אוקיי, אז בואי תמשיכי, חשוב לך התחושה של השליטה, ו... כל מה שיוצא מגדר השליטה, מערה אותי לגמרי. עכשיו, מה זה אומר? שאם תחשבי על דברים שהם אפשריים ולא מחויבים, את לא מרגישה שאת שולטת? כן. למה? אני אתן לך דוגמה. בואי ניתן דוגמה ספציפית. נגיד, אני חייבת שיאהבו אותי. אני חייבת לאהוב את עצמי. נגיד, אוקיי? כן. אם תגידי לעצמך, אני לא חייבת שיאהבו אותי, מבחינתי אפשרי שיאהבו אותי ואפשרי שיסנאו אותי. אין לי שום בעיה או שום העדפה אם יאהבו אותי, יסנאו אותי. נגיד שתחשבי את זה. איפה זה מוציא אותך משליטה? תבין מה שאלתי? תסביר את השאלה שלי. יש לך מחויב כזה. יש לי מחויב שאהבו אותי, ואם אני הופך את המחויב הזה לאפשרי. מה זה אומר להפוך אותו לאפשרי? שזה בסדר אם יאהבו אותי או בסדר אם לא יאהבו אותי. או לא בסדר, זה ולא... כל האפשרויות קשרות. כל האפשרויות קשרות. שוות ערך. כן, שוות ערך. לא דווקא קשרות, אפילו פשולות, רק שיהיו שוות ערך. אוקיי, אז אוקיי, נכון. לא דווקא טובות, יכול להיות ששתיהן רעות. רק העיקר שהן שוות, לא אכפת לי אם רעות או טובות, העיקר שהן שוות. כן. אוקיי. למה זה מפריע? כן, בדיוק, דוגמה. איפה, מה אכפת לך? לקום הבוקר ולהגיד, מה אכפת לי, שלא יאהבו אותי. להגיד אפשרי. תראה, הדברים האלה, הם מאירים אצלי משהו שהוא לא, אולי זה אגו, אני לא יודעת בדיוק מה, שאומר, מה את אומרת? זה כאילו, זה לא להגיד את זה וזהו. מה את אומרת? מה שאתה שומע, מה זה מה אני אומרת? יש משהו שאומר מה זאת אומרת, חייבים להראות אותך, נקודה. רבי נחמן אמר, שהדרך להתקיד... מה, זה השמרים? מה, זה אלה השמרים? זה סיפור יותר גרוע מזה. רבי נחמן אמר שהדרך להתקרב לקדושה היא על ידי עזות פנים. אוקיי. בן אדם צריך שתהיה לו חוצפה ועזות פנים כנגד המפורסמים. זאת אומרת, יש בתוכך... קראתי את זה. פרסמת איזה משהו כזה. דומה לזה אולי. בכל מקרה צריך חוצפה. כדי להתקרב לקדושה צריכה חוצפה. הצריכה שכשאומר לך מה את אומרת, להגיד לו מה שאתה שומע. כאילו בחוצפה על חוצפה, הוא אומר לך, איזה חצופה, את לא יודעת חצופה על החוצפה. אוקיי. כאילו לא, לא להיות ביישנית, לא, לא נעים לי, זה אין לא נעים לי, אני עכשיו חצופה, כן, אני מתמרדת במלך, אתה המלך? אני לא מכירה בך. מכירה את הקטעים האלה בסרטים, שאומרים, אתה יכול להרוג אותי זה, אני לא אשתחווה. כן. כאילו, לא יעשה, לא משנה מה תעשה, תחתוך את האצבעות כלום, הוא אומר, אני אמות ואני לא אשתחווה. כאילו בקטע כזה, כאילו על הפרינציפ, כי אתה מנסה לתקוף אותי, על הפרינציפ אני אגיד הפוך, גם אם אתה מחויב, וגם אם אלוהים החליט את זה, אני אומרת הפוך. Okay. בסוג של גאווה, אבל, זה גאו... אבל זאת הגאווה הטובה, אבל זאת הגאווה הטובה. Okay. זה הגאווה של אני אלוהים, ואתה לא תגיד לי מה לעשות. הקונפליקט הזה מטורף, אבל. Hmm? הקונפליקט הזה מטורף. אצלך, כרגע עדיין. אוקיי, עכשיו בואי נסביר עוד פעם. נגיד שאת אומרת לעצמך, אני לא חייבת שאהבו אותי. מה הבעיה בזה? איפה פה, איך זה קשור ללאבד שליטה בעינייך? תראה, כשאתה אומר את זה ככה... זה לא ככה? לא. כשאתה אומר את זה, זה נשמע אחרת. כשאני אומרת את זה, זה נשמע אחרת. אוקיי, אז תגידי את זה את. לא, כשאני אומרת את זה בראש... אני הבנתי, ברור שאת מתכוונת לזה, רק היה כאילו, תודה. כן, יש שם חלק, החלק המחויב, הוא פשוט חזק. כן, ואם את אומרת לעצמך, מי החליט שאני צריכה שיאהבו אותי? אז קופת לך מה זאת אומרת, אבל אני רוצה שאהבו אותי. זה לא רק משהו, כאילו, זה משהו שכלי. זה משהו רגשי. כשאת שאלת אותי, קודם, אם הכל אפשרי, לפי מה נבחר, כשאת שאלת השאלה הזו, לאיזה רגע אחד עברה בך תחושה באמת שהכל אפשרי, ורק ראית שזה לא מסתדר לך עם משהו. נראית, כשאת שאלת אותי, אם הכל אפשרי לפי מה נבחר, את לא שאלת את זה רק מהשכל, את שאלת את זה גם משהו ברגש. זאת אומרת, משהו ברגש שלך הרגיש לך, וואלה, אני באמת יכולה להגיד שהכל אפשרי.
ואז קפץ לך, רגע, אז איך אני אבחר? נכון. זאת אומרת, את באמת חווית לאיזה רגע אחד את הוואלה, אני יכולה להגיד, הכל אפשרי לסגור את הנושא. ואז קפץ לך פחד, רגע, אבל איך אני אבחר? אז מה זה הפחד הזה? אז אני חושב, אני אבדוק איתך. אני לא יודעת. אז תנסי להוציא את האינפורמציה. תנסי להתבונן. אני יכול לתת לך את התשובות, כן, אבל אני רוצה שזה יבוא מתוכך. תנסי לחשוב, אני קודם אמרתי לך, את אמרת לי, רגע, אבל אם הכל אפשרי, הכל אפשרי, אז איך אני אבחר? עכשיו, מה חווית כששאלת את השאלה? כשאמרת אם הכל אפשרי, אז באמת במוח שלך, לאיזה רגע אחד, חווית סוג של התנוצצות כזו. של שחרור. של וואלה, באמת הכל אפשרי. ויש לי את זה לפעמים, עד שבא... אבל, אוקיי, אז מה קפץ לך השני שאמר, רגע, איך תבחרי? אני לא יודעת איך להגדיר אותו. תסבירי את מהות השאלה, מה זאת אומרת איך אני אבחר? מה הכוונה? איפה השליטה שלי תהיה? שליטה במה? מה זאת אומרת? אני אומר לך שאת יכולה לשחק בכל משחק שאת רוצה במתקני משחקים. את אומרת, אז איך אני אבחר? מה זה קשור לשליטה בכלל? אני אומר לך שאת משוחררת, שאת יכולה לצאת מהכל, את לא חייבת יותר לעבוד. את אומרת לי איך אני אבחר. אז מה אתה אומר? לא, הכוונה שאת אומרת לעצמך. זאת אומרת, המחשבה של הכל אפשרי. אבל אתה אומר לי את זה. אבל אתה אומר לי את זה. זה לא משהו שהוא מובנה אצלי, כנראה אתה יודע, זה דפוס מחשבתי של שנים, אני יודעת מה, או שלכולם תקועים באחים. תסבירי לי, מה זאת אומרת איך אני אבחר, מה הכוונה? תסבירי. לי נגיד לא תבחרי. בוודאי שזה קשור לסוג של ביטחון, לבדום. תסבירי, זה בשבילך, תסבירי. תשמע, אתה שואל אותי שאלות, בסופו של דבר אני נסע... שאלות עלייך, כן? נכון. לא, זה מה שאלת עכשיו על מישהו אחר? אמרתי שאלת על מישהו אחר? סתם, אני בא להגיד לך מה, אני שאלתי אותך שאלות פשוטות, אני שואל עלייך. אתה שואל אותי שאלות, שבאיזשהו שלב, כשאני ממשיכה את השרשרת בראש שלי, מה זה וזה, אני מגיעה לכלום, ועדיין זה יותר חזק. כאילו אני, אתה שואל אותי בעצם למה לא להפוך את המחויב לאפשרי, מה יקרה, אם יהיה לי כל אפשרויות פתוחות, אז אני כבר מתחילה לחשוב מה באמת יקרה, מה זה ביטחון, ואני מבינה שזה הכל פיקציה בראש. לא, את לא באמת מבינה את זה ב-100%. הוא אומר לך, אין בעיה, תגידי שאני פושע. אבל אין לי גם מה לענות לך. הוא אומר לך כמו ביבי, אין בעיה, תגידי שאני פושע ותבחרי בי. כאילו אין בעיה, תגידי שאני פיקציה ותמשיכי להאמין לי. מבינה מה אני אומר? כן. את לא באמת מבינה שזה פיקציה. הוא אומר לך, אין בעיה, אני נותן לך אישור להגיד שאני פיקציה, כל זמן שאת משתחווה לי. אז אתה שואל אותי, מה זה? את מבינה מה אני... מה זה? אני מבינה. כאילו, את יכולה להפגין, אבל בקלפי תבחרי בי עוד פעם. נכון. ואני לא מבינה. לא, אז את לא באמת מבינה בלב שלם שזה פיקציה. אני מבינה בהיגיון. מה את מבינה בהיגיון? בהיגיון שזה פיקציה. שאין כזה דבר. שאין כזה דבר. אבל יש תחושה של כזה דבר. בסדר, תחושה זה לא אומר שזה נכון. אבל התחושה היא זאת ששולטת בי. ההיגיון לא... אני שואל עוד פעם, כשאני אמרתי לך, כשאת אמרת, אם אני אגיד שהכל אפשרי, איך אני אבחר? מה מהות השאלה? תסבירי את השאלה. עוד פעם, כשאני... את אמרת... אם אני... מה אמרת? אפשרי. אם אני אגיד שהכל אפשרי, איך אני אבחר? תסבירי את זה. את אמרת את זה? תסביר את זה בבקשה. מה זאת אומרת? לאן אני אלך? לאן אני אלך? צריך לבחור בסוף, לא? בוא נעצור פה. צריך לבחור בסוף, לא? אבל זה אני שאמרת את המילה לא. כי לא אמרת שזה מחויב. לא אמרת צריך לבחור בסוף. אמרת לא? וואלה, אולי לא צריך לבחור בסוף. מה נתך על האופציה? שלא צריך לבחור בסוף. אל תחכי, תעצרי, תחשבי רגע, תחשבי, תתבוני. אני מבינה. אמרת צריך לבחור בסוף. אבל איך שאתה אומר את זה? אמרת צריך לבחור בסוף. אמרת צריך לבחור בסוף. אז כאילו מה, אמרת זה המחויב שלך. אוקיי. איך שאמרת את זה, התעורר בי משהו שאמר, ברור שצריך לבחור. כך זה עובד. כאן. מחויב.
לא מחויב. זה מחויב. זה מעבר למחויב. ככה זה עובד אצלי. עכשיו אני צריכה לשנות את זה. יש לי דברים. את אמר צריך לבחור, נכון? ואם לא תבחרי, מה יקרה? כלום. אז מה הבעיה? אי אפשר לחיות מכלום. ו? אז מה הבעיה? אז צריך לבחור. למה? כי אפשר לחיות מכלום. מה הבעיה בזה שאי אפשר לחיות מכלום? נגיד שאי אפשר לחיות מכלום, אז מה זה אומר? איפה פה מחויב? בוא נגיד שאי אפשר לחיות מכלום, אז מה זה אומר שצריך לבחור? למה? כי אני כבר כאן. אז מה? אחד היה בכלא, אמרו לו, אתה רוצה לצאת? אמר לו, אמרו לו, מה, אתה לא רוצה לצאת? אמר, אבל אני כבר כאן. מה, עד שעצרו אותי ותפסו אותי, עכשיו אני רוצה לצאת? אמרו לו, אין בעיה, תשאר, אנחנו נצא. מה זה אני כבר כאן? איזה טענה הזאת אני כבר כאן? היה אחד, מלאך המוות בא להרוג אותו. אז אמר לו, מה אתה הורג אותי? אמר לו, צריך לאסוף אותך. אמר לו, אני כבר כאן, תשאיר אותי. אמר לו, אין בעיה, עכשיו אתה כבר כאן, תכף תהיה שם. מה זה אני כבר כאן? איזה טענה הזאת אני כבר כאן? כשיש לך פחד, את אומרת, מה, למה, את אומרת, נגיד שיש לך פחד, נגיד שיש לך פחד, ואת רוצה להחליף אותו, תגידי, מה פתאום להחליף את הפחד? הוא כבר כאן, למה לגרש אותו? מה זה הוא כבר כאן? איזה טענה הזאת הוא כבר כאן? מה זה אני כבר כאן? אני שאלתי עוד פעם, את אמרת בסוף לבחור, נכון? למה? כי צריך לזוז, לנוע. למה? חייב? חייב? ככה אני רואה את זה. חייב? את רואה את זה שחייב לזוז ולנוע? למה? כי כולם זזים ונעים. את חייבת לזוז ולנוע. חייבת לעמוד בקצב. בקצב של מי? של הנורמה. ואת חייבת לעמוד בקצב של הנורמה. דרך אגב, הקיר לא זז הרבה שנים, את עומדת בנורמה שלו. רוב העולם דרך אגב לא זז. זאת אומרת, רוב יש יותר דומם מבני אדם. זה בעיות על בני אדם. בני אדם, אוקיי. איך אפשר להתעלם בני אדם? חיה כל כך מתוחכמת, שרצה כל כך הרבה מרחקים בלי לדעת לאיפה. מה, אני חייבת להיות כמו כולם? יש פה בית משוגעים, מה, אני יוצא דופן? כולם מטורפים, גם אני מטורפת, אוקיי? זו טענה רצינית, ביותר. את חייבת לרוץ. לאיפה את רצה? לא שאלתי אותך לאיפה הם רצים. אלה מטורפים, אף אחד לא יודע לאיפה הוא רצה. אתה רוצה שאני אגיד לך איך אני באמת מרגישה? כן. או שאני סתם אתן לך לשמוע מה שאתה רוצה לשמוע? לא, אני רוצה לראות שאת מרגישה. זה מה שאני מרגישה. אני ברור שאת מרגישה הרבה יותר גרוע מזה אפילו. אני יודע, אבל אנחנו מנסים להתבונן בזה. אני מנסה להטיל ספק במחויבים שלך. לקחת את הדברים שאת הכי בטוחה בהם ולהרביץ להם. אוקיי. אז כן, מבינה את הרעיון? אני מבינה. מבחינתי זה מחויב. תראי, אני עוזר לך לקחת את היד שלך ולהרביץ לעצמך. כי אין לך את האומץ להרביץ לעצמך. אז אני תפס את היד שלך, נותן לך מכות לפנים. מבינה מה אני מתכוון? כאילו, אני החוצפן שבתוכך, שמעיז להדיל לספק במערכת. כאילו, אין לך את האומץ מתוכך לחשוב בצורה מטורפת. אז אני כאילו, כל בתוכך שאומר את זה, ואז הכל בתוכך שהמסדר אומר כן, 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 כן. אוקיי, אז אני אומר עוד, מה עם אדוני? הבנתי שאתה עושה את העבודה שאני אמורה לעשות. את המלאכה השחורה. את המלאכה השחורה שאני אמורה לעשות, שאני מתוך עצמי צריכה להרביץ לעצמי את האבסורד המטורף הזה. את צריכה לקחת בתוכך את הראש שאומר חייב, לתפוס משהו ולהתחיל לתת לו מכות עד שהוא יישבר. אבל את אין לך אומץ, אז אני תופס את הראש שבתוכך, שאומר לא חייב, ואני אומר לו קום, קום, הלאה, הוא משתלט עליך, תחסל אותו. איך אני יכול לחסל אותו? קום, קום, עוד פעם, תמשיך להרביץ לו. כן, והמחויב הזה לפעמים גם אגרסיבי, מדבר לא יפה. אז מה? אז אני אומר לך, תדקרי אותו. לא. תציל את העיניים, צרפי אותו. אם הוא מדבר אליך ככה לפעמים... אני בסדר, אני מכיר את זה, אני מכיר את המנגנון. אוקיי, אני שואל עוד פעם. המחויב שלך אומר, אני חייבת, נגיד, לרוץ ולעמוד בקצב. כן. מה פשר המחויבות הזאת? מי חייב אותך בזה? אם עכשיו אני מחזיר אותך אחורה לגיל שבוע, את, בגיל שבוע, גם הייתה לך תחושה שאת חייבת לרוץ בקצב? מבחינתך, אם בגיל שבוע היו אומרים לך, מתים בגיל שבועיים, היית אומרת לא רוצה? לא. את אומרת, אבל אני כבר כאן? מה אכפת לי? לפני שבוע לא הייתי פה, אני מבחינתי יכולה לפנות השטח. עכשיו, איפה נכנס לך הג'וק של אני חייבת לרוץ כי כולם רצים?
ללכת כי כולם הולכים, מכירה את השיר? ללכת כי... מה זה בעצם משנה לה? הם הולכים, אבל הולכים. פה תלך. אני לא יודעת למה אתה... אבל אנחנו אמר, היצר הרע, למה הוא דומה? הוא דומה לאחד שרץ בשוק עם יד סגורה. וכל אחד מדמיין שיש ביד שלו, של הזה, את מה שהוא מחפש. ואז הוא רץ, אז אנשים רואים שמישהו רץ, אז הם כאילו מצטרפים, אומרים, רגע, אם הם רצים אחריו, כנראה שיש פה משהו. ואז הוא מוביל את כולם מחוץ לעיר, פותח תד, אין כלום. אלו, כולם רצים, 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 וסדר. כן. אלו, מה תעשו? כן. אוקיי, מה המחשבה שלך שאומרת? אני מחויבת לרוץ כמו כולם, דוגמה, או עם כולם. תסביר את מהות, בואי תתבונני בזה. עד שתגיע למצב שהמחויבה וזה יתפרק. אין לי מה להגיד, כי... בוא תתבונני, מה המחויב שאומר לך? איזה מחשבה קופת זה? תחשבי בפול. את אמרת, אני חייבת לבחור. תראה, חייב וזהו. חייב וזהו. אוקיי. אין לי נימון. אם זה מספק אותך, אז כל פעם שאומר לך, תגידי, סובלת וזהו. זה לא מספק אותי, איך מחזור לא סובלת וזהו? אבל זה המקל והגזר. אבל אין לי משהו אחר להגיד לך. אוקיי, אז שסובלת, תגידי, סובלת וזהו, אין משהו אחר להגיד. כי הוא פשוט ככה, הוא בא בלי היגיון, הוא פשוט מגיע בלי היגיון. כן, אז הפחד מגיע בלי היגיון. נכון. אוקיי, וזה מקובל עלייך? לא. אוקיי, אז בבקשה את השנאה שלך לפחד. אם מישהו מרביץ לך, והוא אומר לך, אני פה בלי היגיון. את אומרת לו, אני גם כן אשרוף אותך בלי היגיון. מה זה בלי היגיון? מה זה בלי היגיון? אבל אתה מתעלל בי, לא אכפת לי שאתה בלי היגיון, אל תציק לי. אני לא יודעת, ליד, אני לא מבין אותך. תנסי לחשוב, מה יש מאחורה? את יכול... מה יש מאחורה? ממה? מה זה בלי היגיון? מה את משוגעת? מה זה בלי היגיון? מה זה בלי היגיון? מה זאת אומרת בלי היגיון? אני שואל אותך מה היגיון שלך? מה, את אומרת שאת עושה דברים בלי היגיון? טוב. אני חייבת לבחור, אני חייבת לרוץ, אני חייבת לנוע, אני חייבת לשנות. למה? כי אם אני לא... אעשה את הדברים האלה... אז מה יקרה באמת? מה יקרה? שירה? למה שאתה רגיש שירה? כי זה גם להרגיש כאילו שאני לא לומדת בקצב. בקצב של מי? בקצב של המתים בבית קברות? הם כולם הפסיקו לרוץ. גם את הולכת להפסיק לרוץ? מתישהו? באיזה קצב את רוצה לעמוד? לאיפה את רצה? נחמן אמר, מה שהעולם רחוקים השם יתברך, זה בגלל שהם לא מיישבים את עצמם לחשוב מה התכלית, מה המטרה, לאיפה אתה רץ, מה המטרה בסוף, לאיפה אתה מנסה להגיע, למה אתה מנסה להגיע? אבל אם היית חופה את זה, את יודעת מה זה היית רגועה? היית גם הוא מחר הולך לחרב כדור הארץ, היית רגוע, מה אכפת לך? שיחרב. מה השלח? שיחרב, ירצו יעשו עוד אחד, לא ירצו יעשו עוד אחד. אם באמת היית חופה את האין מטרה הזה, היית בן אדם הכי רגוע בעולם. כמוני, אבל הכי רגוע בעולם. מבינה מה אני אומר? מצד אחד כן, מצד אחד לא. מה כי לא? כי אם אין מטרה ואין משמעות, אז מה, מה, מה הטעם להיות פה? מה מפריע לך להיות פה? מציק לך להיות פה? כן. מה מציק לך להיות פה? מחויבים. מציק לך כי יש לך מטרה. והיא לא מתמלאת. כנראה שכן. למה כדי? אם אין לך מטרה, יכול להיות לך רע? לא. אם אין לך...